Ah non, regarde avant. זה לא עמוק.
chlipa. Ne, ne, tenhle zůst, tenhle zůst, tenhle zůst, ne. שמע, פירקת אותי עם אבנים, אתה לא מבין? פירקת, אחי, נכנסתי אבן ככה, פה. תגידי רק, זה מצלם? מצלם? אופניים. סך הכל מאוד אוויר לאופניים. לא יודע, סך. תיזהר שם גדר! הורידו, היה פה גדר, לא משנה, סע סע סע! Thank you.
אני אשמור על זה, פעם יכון. אני פשוט רוצה להספיק למנחה. יש לו עוד הרדת, תודה, לא את האופנוע, להתגרגן את התודה. איזה כיף לי הוא עכשיו? נכון?